חינוך מיוחד? מה, את צריכה שיתנו לו תווית? אמרה לי אחת בצורה לבבית. הרגעים שחשוב לי להעביר הם הרגעים שבהם לא הבינו אותנו, שבהם לא הייתה הכלה של הסביבה, רגעים שבהם לפעמים גם אני לא הבנתי אותו, הרגעים שבהם צוות חינוכי וטיפולי לפעמים לא הבינו אותנו. לא סמכו על האינטואיציות שלי כאימא ועל ההבנה שלי. זה ילד פנומנלי! אז מי אמר שיש משהו לא נורמלי? אבל הבטן שלי מספרת לי סיפור אחר, והקול שבתוכי לא מוותר שאני חייבת למצוא לזה שם ומהר להרגיע את הקול הזה שבתוכי שחוזר ואומר, אבל איך למצוא את החלק הזה שבפאזל שחסר? אנשים שצופים במופע לא מודעים לכל הניואנסים של היום-יום, לקשיים או לאתגרים שיש בהורות המיוחדת. יש משהו להראות, לתת מראה וכניסה אמיתית לחיים שלנו או לחוויה שלנו, שיכולה להוסיף יותר חמלה ויותר הבנה. יושבת בחדר האפור, הרבה משחקים קצת אור, מחניק וחיוור, לברוח מהר, מבולבלת, מבוהלת, רוצה לטרוק את הדלת, לא לשמוע מה שיש להם לומר, להמשיך לא לדעת שום דבר. הורים, בין אם הם הורים לילדים מיוחדים, או הורים לילדים מה שנקרא רגילים, יכולים לקבל מזה מקום לראות את הילדים שלהם אחרת, ואורך רוח, ולמצוא מקום של קצת יותר קבלה עצמית, גם כהורים וגם קבלה אל הילדים שלהם. לגבי מורים, אני חושבת שזה נותן להם את היכולת לראות את הילדים שבכיתה שלהם אחרת, להבין אותם אחרת, ולהבין את ההורים שלהם אחרת. מה זה שאלת תקשורת? אני מרגישה קצת סחרחורת. יש לו שאלת תקשורת, היא פוסקת ונדמה לי שגם טיפה מפהקת. תראי, אני באמת לא יכולה לתת לכן הבחנה. כדאי שתמתינו שנה. הם באמת חווים התמודדות יומיומית, בין אם הילד מאובחן ובין אם הילד עדיין לא מאובחן. יש לו בעיית תקשורת. למה אתה מתכוון? יש לו אוטיזם, תפקוד גבוה. סוף סוף שומעת את השם. לפעמים יש קושי לגשת לאבחון, לפעמים יש קושי להודות בקושי, כמו שאנחנו חווינו בהתחלה. יש הכחשה, וזה נותן מקום, זה נותן רשות, זה נותן הרגשה שאתה לא לבד, ושגם יש תקווה בתוך זה. לא הכל שחור.